היי ליזה ושמואל. היי, מה נשמע? ספרו לנו קצת מה היה לכם. מה היה? מה זה אדיר? היה עכשיו הדרכה על המוצר, הבנתי שאני צריכה עוד הרבה ללמוד. ועשו לנו מבחן, זכיתי ב-$50, וזה אותך ב-$100, שזה קצת יותר פדיחה, כי אני נמצא חודש במערכת. ואני 3 שנים. אז כן. אני כמעט עשיתי פיפי, כי אני הייתי מאוד התרגשתי כזה, אבל... אמרתי לו, אם לא תדע, פשוט תוריד קבוצה, תתחיל את קבוצה בה. רגע, אז מה זכית בעצם? זכינו ברוביה בקס. $50 רוביה בקס. שזה אומר שאני יכול פשוט להשתמש בדברים כמו צבא שלי או באיבנט הבא. איזה כיף. כנראה אני אלך לאיטליה. אדיר. ומה עשית בשביל לזכות בזה? הייתי רוצה לעשות דברים אחרים, אבל רק הייתי צריך לדעת קצת על המוצר, וקיבלתי את זה. איזה יופי, כל הכבוד. אני שומר על הכל. אדיר.